Hey guys, Webby over here. כל הדברים המוצגים בווידאו הם לא שלי. כל הכישורים להכל יהיו בתיאור למטה. כל הטריילרים לא יהיו מוצגים בעקב בעיית זכויות יוצרים. תודה. תודה שהצטרפתם אליי לפרק 3 של Hot Games. אז היום נסתכל על המשחקים מ-2013 של Assassin's Creed Black Flag ו-Watch Dogs. הנה בבקשה. נתחיל עם Assassin's Creed Black Flag. ב-Assassin's Creed Black Flag אתה משחק כבן אדם בשם אדוארד. הוא פיראט, יש לו ספינה, אתה יכול לעצב אותה ויש לו גם אנשים איתו. הוא אסאסין, אבל הוא עוד לא הפך למפורסם, והוא רוצה מפורסם. על ידי זה הוא הורג אנשים ומקבל קפיצה למים הצלולים והיפים, כמו תמיד, מציאת חיות מיוחדות ויפות בים הפתוח והיפה, כבישות ספינה כדי לקבל ממברס חדשים, ואססיניישן יפה ועתיק. בנוסף לזה יש גם Limited Edition של Pre-Order. אתם מקבלים 18 Edward Kenway Figures. אתם מקבלים Exclusive 80-page Artbook, שזה של איך עושים את כל הדמויות, Steelbook Game Case, Epic Game Soundtrack, שזה דווקא די נחמד, דגל כזה, וקופסה ממש יפה. אז כן, אם אתם תעשו Pre-Order תוכלו לקבל את כל הדברים האלה. אז בואו נעבור לקונסולות שהמשחק מאפשר לשחק בהם: PS4, Xbox One, PS3, Xbox 360, Wii U וכמובן PC. בואו נעבור ליצרים של המשחק. היצרים הם Ubisoft. כדי לשחק במולטיפלייר אתם תצטרכו Uplay, והמשחק הוא גם PEGI 18. אז בואו נעבור לתאריכי יציאה. בנורת' אמריקה, צפון אמריקה זה יוצא באוקטובר 29, 2013. באוסטרליה זה יוצא באוקטובר 31, 2013. באירופה, שזה איפה שאנחנו נמצאים, נובמבר 1, 2013. ביפן זה נובמבר 28, 2013. יפנים, יש לכם בעיות. מה המשחק הבא? משחק שלא ציפיתם אליו, אבל ראיתם אותו בהתחלה, Watch Dogs. אז ב-Watch Dogs אתה בן אדם שמשתמש באייפון שלו כדי להפעיל מכשירים, למצוא אנשים, לראות מה הם עושים, וכל מיני דברים אחרים מגניבים מאוד כאלה. אז אפשר ליצור לעצמך עמודים מגניבים כאלה שיוצאים פתאום מהאדמה בלי שאנשים יודעים, לשלוט במכונות כדי לחשמל אנשים ספונטני, גם למצוא אנשים לראות מה הם עושים בני כמה הם. אז באתר הזה Weird Data אתה יכול לראות כל מיני דברים מדהימים, כמו לראות באיזה מקום או לונדון, ברלין או פריס מה עושים אנשים. אז יש לכם לראות Public Bikes, 7 בייקס, 34 spots available, לראות אם אנשים מפרסמים באינסטגרם משהו ומה הם מפרסמים איזה אנשים. כמו שאתם רואים אפשר לבדוק בצד השני של העיר, כל הכתומים הם אינסטגרם, אתה לוחץ עליהם ואתה יכול לראות מי זה, כמו למשל אירונט שפרסם את התמונה הזאתי, אני לא יודע מה היא אומרת אבל בסדר. כאן יש לכם מלא טראפיק לייט שאתם יכולים לחבר ביניהם והם לא בדיוק עושים משהו חוץ מ-Live Activities, לא באמת. עכשיו יש לכם גם לבדוק טוויטס. ה-Summer Holidays isn't it? אוקיי, אז אתם יכולים לעשות הרבה דברים אחרים שם, פשוט לכו ותבדקו בעצמכם, הלינק יהיה בדסקריפשן למטה, תודה. אז אם תעשו פרי-אורדר למשחק תוכלו לקבל או Special Edition, שזה מין Breakthrough Pack, שזה Vehicle Expert Perk ו-Single Player Mission. אתם יכולים לעשות עוד פרי-אורדר של Exclusive Edition, שאתם מקבל איתו Steelbook, In-Game Bonus Content X3, Single Player Missions, Breakthrough Pack, Signature Shot וגם Palace Pack. עוד פרי-אורדר של Vigilante Edition, נתן לכם Collector's Box, Watch Dog, Soundtrack, Village Indian Mask וגם Cap, שזה כובע מיוחד כזה, וגם סוג של קופסה מגניבה שהייתי רוצה, אבל אני לא רוצה. אז כן, זה בערך כל הפרי-אורדר, דברים מיוחדים, והכל ביורו, בגלל שזה UK. אז הסטנדרט אדישן לכל קונסולה עולה 64.97 יורו, גם לפלייסטיישן, אקסבוקס 360 ו-PS4, גם לווי יו ואקסבוקס 1, חוץ מלמחשב שעולה 54.97.
אז ה-Village Edition שזה רק לגיימסטופ בכל קונסולה, אפילו המחשב עולה 87.97 יורו. אז Watch Dogs DeadSec Edition הוא עולה 107.97 יורו, גם בווי-יו, גם בפלייסטיישן, גם באקסבוקס וגם ב-PC, ייי! אז עבור את תאריכי יציאה בנורת' אמריקה, צפון אמריקה זה יוצא באוקטובר 29, 2013, באוסטרליה זה יוצא באוקטובר 31, 2013, באירופה זה יוצא, איפה שאנחנו, זה נובמבר 1, 2013, וביפן זה פשוט יוצא בנובמבר 28. יש לכם בעיות. אוקיי, תודה חברים שהצטרפתם אליי בווידאו הזה. אז כל המשחקים הלוהטים של 2013 היו כאן, והם לא כולם, והם גם לא הגרסה החדשה של מיינקראפט. אז תודה שהייתם כאן איתי, וכמו תמיד, אל תתקרבו לבירות של אבא. חוץ מזה, ביי. סטופ את הפה!